אוטומטית בעינינו לפחות בארצות הברית, ב-FDA, אתה, לא יודע בין כמה אתה בדיוק תחת את זה, אבל אתה התחסנת לחיסון השלישי, גם אני, אורלי עדיין לא הגיע זמנה, כמה זה מטריד אנשים שכבר התחסנו והם מתחת לגיל 65, וזה לא אסון כזה גדול? תראה, אני, כמו שאמרת, באוכלוסיית הסיכון, חודשים, אני אומר בכתב ובעל פה, שהפתרון היחידי לבעיית הקורונה, כמו בנגיפים אחרים, הרי היו עוד נגיפים, הפתרון היחידי זה חיסון של אוכלוסיית הסיכון. זה מה שאמר ה-FDA גם. זה מה שאנחנו יודעים מנגיפים אחרים. קח את השיתוק ילדים, אנחנו מחסנים את הילדים שהם אוכלוסיית הסיכון, מחסלים את המגפה, אבל אנחנו לא מחסנים נגד שיתוק ילדים בבתי אבות. ופה זה הפוך על הפוך. מה רוצים מהילדים? זה לא מחלת ילדים. זה מחלה, סליחה על הביטוי, אבל מותר לי בוודאי להגיד, מחלה של זקנים. אז מחסנים את, כן, כן, קראתי, ראיתי את זה היום, הילד שדומע, התעללות בילדים, על כלום. אז, אבל, אוקיי, אז בוא, אתה בעצם מפריד את הילדים מהמבוגרים, נכון? כי, ובעצם אומר, לא זה לא טוב, אלא אנחנו לא יודעים. בואו נגיד, אחת ולתמיד, אנחנו לא יודעים, וכשלא יודעים צריך לחכות. יש מין כלל כזה גם ברפואה, נכון? אני אהיה כללי. אוקיי. אי אפשר לעצור את הנגיף. זה הזיה. לא תווים ירוקים, ובנדבג אפשר לקפוץ על הראש, וזה הכל חלומות באספמיה. אי אפשר לעצור נגיף של דרכי הנשימה, שהוא כל כך מדבק. למזלנו, יש חיסונים, כמו בנגיפים אחרים, שום דבר לא התחדש. את מי מחסנים? אני אומר פעם ב-2000. את אוכלוסיית הסיכון. זה מה שצריך לעשות ולעבור לסדר היום. רגע, אבל אני חייב להפנות אותך לדברים שאתה אמרת אצלנו בשידור כשהחיסון יצא. כשהחיסון יצא, כמו אותה, התחסנת בצימות חמישה לערוץ 12 מתחסן וכל זה. אבל כשהחיסון יצא, וזה כתבו לנו לא מעט אנשים, אתה אמרת שהחיסון הזה אולי הוא מרגיע, וטוב שיקחו אותו, אבל שאתה לא בטוח כמה במהירות כזאת אפשר לייצר חיסון יעיל. אתה זוכר את הדברים האלה שאמרת? תראה, אתה מכיר את הביטוי, כל דבר נכון לזמנו. ברגע הראשון שהחיסון יצא, והוא באמת בטכנולוגיה, נקרא לה מאוד מיוחדת, וגם אצל מדענים מעוררת שאלות, שאלתי שאלות, היום אנחנו במצב הרבה יותר טוב, מפני שרבים רבים בארץ ובעולם כבר קיבלו את החיסון, יש תופעות לוואי, זה נחקר, ובוודאי פרופסור רצף לוי בוודאי יעריך, אבל תן לי להביא לך נקודה שוב, אתה יודע, כללית. במדינת ישראל השתבשו סדרי השלטון. אין רשות רגולטורית. הרגולטורים במשרד הבריאות הפכו לעובדי מחלקת המחקר של פייזר. הם חתומים איתם על ניירות, חתומים בשמם. הרגולטור חותם עם הנתינים שלו על נייר ששווה לפייזר מיליארדים של דולרים. הרגולטור חותם איתם על ניירות. השתבשו סדרי השלטון.
אם אני הייתי הרגולטור, הייתי בודק גם דברים אחרים. לא. לא הייתי שפוט רק של פייזר, עם הסכם מושחר, ואני יודע שאני מעריך, אבל זה נקודה חדשה. תן לי. בחיסון הפוליו הוותיק, היום הוא כבר בין 70 שנה, מה שנקרא חיסון על שם סלק, אנחנו עושים את הדבר הכי פשוט. לוקחים נגיף פוליו, הורגים אותו, ומזריקים אותו לגוף. אין סכנה בכלל, כי הוא מת. אבל הגוף מזהה את החלבונים של הנגיף, ומייצר תנגודת חזקה שמצליחה. אין מגיפת פוליו מאז שנות ה-50. אבל זה גם המדד, אגב. זאת אומרת, אנחנו כן יכולים לסמוך על החיסון הזה, כי עברו מספיק שנים מאז שהתחסנו כולם ועוד ועוד דורות, ואנחנו רואים שהם בסדר. נכון. ואותו דבר, אף אחד לא יודע, כי משרד הבריאות נעול רק על דבר אחד, אותו דבר בדיוק קיים בקורונה. יש חיסון שקוראים לו קורונה וק. מיליארד בני אדם קיבלו את החיסון הזה. הוא החיסון הכי נפוץ בעולם. ומה יש בחיסון הזה? את מה שאמרתי לך לגבי פוליו. דבר הכי פשוט. לקחו את הנגיף של הקורונה, הרגו אותו, והזריקו אותו. אז זה דבר שמעורר הרבה פחות חששות מאשר הנגיעות בחומרים הגנטיים של הגוף. אוקיי. שבמיוחד אצל ילדים אתה לא יודע מה יקרה. של מי החיסון הזה, הנגיף המוחלש, המומת? של איזה חברה? של איזה חברה החיסון הזה שחיסון מיליארד? אז אני הרי מבין בתקשורת. לא רציתי ישר להגיד. זה מה שנקרא החיסון הסיני. ואז אומרים, סיני? הם בטח שקרנים. אני אומר לך, אני קורא את החומר המדעי שמגיע מסין. הזבל המדעי שמתפרסם במערב, לא מגיע לקרסוליים של מאמרים שיוצאים מסין, כי להם יש אנשים שיכולים לעקוב באמת אחרי החולים. הסינים, אתה יודע, לא רק בשטח הזה, זה החיסון הסיני. עכשיו, מה הסינים עושים? רגע, אני עוצרת אותך שנייה, פרופסור לס, גם בוא נדבר על המספרים הסינים. אנחנו יודעים שמספר המתים בסין נמוך יחסית. מה זה נמוך? 4,000 מתים בכל סין. מה זה נמוך? בוא אני אדבר איתך שוב כרגיל בכללי. כן. בכל מזרח אסיה לא הייתה מגפת קורונה. עד עצם היום הזה לא הייתה. בסין, את יודעת כמה אנשים כל חודש מתים בסין? כמעט מיליון. מיליון סינים מתים בחודש. לכל אחד יש שם. כמו שיונה וולך, לכל אחד, כל סיני יש שם. לא רק המקרים שהם מביאים בערוץ 12, המקרים של החברה של לוקאץ', סליחה, שכמובן מול מקרים אישיים, אני נעלם דום, אני בוכה ביחד איתם. אבל ככה לא מנהלים מדינה. אז בסין ובכל מזרח אסיה, זה לא מגפה של הגזע הצהוב, זה מגפה של הגזע הלבן, שאין לו הגנה מוקדמת מראש על פני דורות נגד נגיפי הקורונה. ולכן באמת הייתה מגפה קשה, והיא עדיין מסתובבת, קשה, בסדר גודל של מגפת חורף, קשה, במערב אירופה, בארצות הברית, אבל יצאנו מדעתנו בטיפול בעניין הזה. תגיד, איך אתה מסביר היום אחרי שנה וחצי, איך אתה מסביר באמת, עזוב עכשיו, לא צריך צרכות וכאלה,
איך אתה מסביר שאתה מהבודדים, יש עוד כמוך, אבל אין הרבה כמוך, מערכת שלמה, זה הרי לא רק משרד הבריאות, אנחנו שומעים את הרופאים, אנחנו שומעים את האולפנים, אנחנו רואים את פייזר שמתכוונת לבקש אישור לחיסון לילדים, בני 5-11, ומדברים על אישור כזה בעוד כמה שבועות. היה סרט כזה של אורלי וגיא. איך יכול להיות שכל העולם טועה, או שאתה משוגע, אני לא יודע. איך זה יכול להיות, איך זה מסתדר? אבל תראה, תשמע, תסתכל על המציאות. לפני שנה וחצי, אני, אבל לא רק אני, היו עוד מומחים בנושאי תפקידים ונשיאי אוניברסיטאות וחתני פרס נובל, דקנים של בתי ספר. אבל למה השתיקו אותם? למה שאלת שואל? למה השתיקו את כל אלה החודים? אני אתה תקשורת, אותך אני שואל. אני אחראי על התקשורת, למה? אותי אתה שואל? לא, מה המניע? מה מניע אותם? הרי לא כולם מושחתים, לא כולם קיבלו כסף. איך יכול להיות שכולם הולכים במצעד איוולת כזאת, איך זה יכול להיות? אף אחד לא מושחת, לכולם יש כוונות טובות, גם שהם טועים, הרבים מהם זה קולגות שלי, שאני מכיר אותם, ומעריך אותם עד הקורונה, בקורונה נפרדו דרכנו. תראה, הייתה רפובליקת ויימר, אתה זוכר? רפובליקת ויימר, היו שם גדולי הספרות, האומנות, המדע, ובדרך של חרדה, הצליחו לגרום, אני פעם ראשונה מבין מה קרה אז, זה תהליך דומה, חרדה מול המוות, שאנשים לא מסוגלים, אנשים מנהיגים, אני לא מסוגלים לעצור את עצמם, ולהסתכל, היא יכולה להגיע רחוק, ואתה יכול לשאול למה עכשיו, מה קרה, היו עוד מגיפות, למה קרה? לא, זה אני מסכים איתך, זה בגלל התקשורת והעובדה שכל העולם יכול עכשיו, אפשר להפחיד את כולם ביחד, זה אני מבין. בדיוק, הסינכרוניזציה, שכולם באותו רגע רואים, מרגישים אותה חרדה, נכון. בדיוק, זה עובר אמפליפיקציה, הגברה עצומה, הסינכרוניזציה, זה דבר אחד, שגרם לטירוף הנוכחי, ודבר שני, שגם לא היה בתולדות הרפואה, הבדיקות ההמוניות לבריאים. על זה נדבר יותר. הבדיקות? שמה זה מייצר? זה מייצר כאילו תשתית של דאגה, שיש כל כך הרבה אנשים כאילו מומתים. תיקח את השפעת, 20% מהילדים, כל שנה נדבקים בשפעת. 20% מהילדים. אף אחד לא סוגר בתי ספר, אף אחד לא יודע מלבד קצת שם במרכז. אני רגע בלחסן מחלימים, גם את זה אני לא מצליחה להבין עכשיו. רגע, בואו, אני רוצה רגע שנייה רגע לעשות... זה מסובך. זה לכאן, זה לכאן ולכאן. בעיקרון אבל, שוב אני אומר משהו חדש, בנושא הזה שהוא קשור למה שאת שואלת, אני לא אתחמק, אבל במילים פשוטות, ואולי קצת חדשות, מה ששוב במשרד הבריאות לא מבינים. הם כל היום מדברים, וזה גם שאלתך, שבעצם החיסון פג תוקף. ואת אומרת, אבל מחלים, הרי הוא בעצם, כמו במח... הוא בעצם מוגן לכל החיים, אבל גם צודקת. מפני שמסרבים לדבר על הנושא של מה שנקרא זיכרון חיסוני. נכון שהנוגדנים נעלמים מהדם, זה נכון, ואז באים ואומרים פג תוקף, אבל הם שוכחים שבכל החיסונים, גם אחרי שהנוגדנים נעלמים מהדם, יש זיכרון. בדיוק. בתאים הלבנים בדם, מושרה משהו, מושרה זיכרון, והופך אותם לחיילים אמיצים נגד הקורונה, שנים אחרי החיסון. מזה מתעלמים, וזה קשור, ונותן תשובה מסוימת, לשאלה שלך. מי שהחלים, יש לו זיכרון חיסוני. הנוגדנים נעלמים.
זה נכון. גם אצל ילדים הם נעלמים אפילו יותר מהר מאשר אצל מבוגרים. ואז באים המומחים ואומרים, אתם רואים? הילדים לא מוגנים וככה. זה לא מחלת ילדים. זה לא מחלת ילדים. יש זיכרון חיסוני. יש גם זיכרון שילד נולד איתו. אני מדבר במילים ספרותיות קצת. ואני רק אסכם את זה, בזה ששפעת כן נותנים כל שנה, כי היא גם משתנה, לאור הנגיף שמשתנה, הזריקה. בוקר טוב, פרופ' רצף לוי, יורם, אני אשמח אם תישאר איתנו, אלדד נשאר איתנו כמובן. בוסטר. שבעצם נעשית ללא בדיקות אישיות, להבין מה הסטטוס החיסוני של כל בן אדם ובן אדם, ובאיזו צורה גורפת אומרים פה, בוא ניתן פה בוסטר, כולל לאוכלוסיות מאוד צעירות, שאני חושב שלמרות מה שמשרד הבריאות מנסה להציג ב-24 שעות האחרונות, זה הייתה יותר מאשר סתירה על היד, זה הייתה בעצם המלצת המומחים של ה-FDA מאתמול, היא בעצם אמרה למדינת ישראל, שרוב ההנחות המרכזיות של האנשים שמובילים את מדיניות הבוסטרים, הן לא מקובלות עליה. ההנחה הראשונה, היא בדיוק מה שפרופסור לס אמר לפני רגע, שאחרי 6 חודשים פג התוקף של החיסון, וצריך לקחת, לתת בוסטר. ה-FDA בעצם אמר, וצריך מאוד חשוב להבין את זה, כי אני שומע את אנשי משרד הבריאות טוענים, ההבדל היחידי בין ארצות הברית לבינינו, שאנחנו רק 2 או 3 קדימה מהם. אז בואו נבהיר את הנקודה. אני בעוד 3 ימים יהיה מחוסן 6 חודשים פה בארצות הברית, ויש עוד מיליונים כמוני, מיליונים, עשרות מיליונים כמוני, ובארצות הברית הם פשוט קבעו שהם לא מקבלים את ההנחה הזאת, שאחרי 6 חודשים צריך לקבל בוסטר, אלא אם כן אתה בקבוצת הסיכון, כמו שפרופסור לס אמר. אז זה דבר אחד. כן. אני רוצה לחזור, אתה הרי רצף הופעת לפני ועדת המומחים הזאת, אתה לא רק צופה מהצד, אתה יעדת שם, אתה יעדת וסיפרת על הבדיקות שלך ועל ועל המחקר שלך. כשמשרד הבריאות אומר, לא רק העובדה שיש כבר עשרות מיליוני מחוסנים 6 חודשים, מה בעצם משרד הבריאות אומר? משרד הבריאות אומר, תראו, גם אצלנו שבוע אחד אישרו 70, עבר שבוע אישרו 60, עבר שבוע אישרו 50, עבר שבוע אישרו עד גיל 12. באמת ה-FDA מתכנס בשבוע הבא לדון עוד פעם? לא, זה בפרט ה-FDA. זאת הנקודה. מתי הדיון הבא של ה-FDA על בוסטר? אני לא יודע, הוא לא נקבע, אבל ה-FDA... לא, אבל בדרך כלל, בדרך כלל זה לוקח חודשים. זה כמה חודשים לפחות. לפחות, בדיוק. אבל ה-FDA אתמול אמר, בצורה מאוד ברורה, הוא אמר למדינת ישראל, זה לא רציני. אתם פזיזים. וגיא, אני רק רוצה להגיד אמירה אישית לגיא. תראה, קודם כל, החלטותיך הרפואיות הם סותך להחליט מה שאתה רוצה. ההצעה היחידה שאני יכול לתת לך, שרצוי, לא בקשר של קורונה, כל פעם שרופא נותן לך המלצה, וזה לימדו אותי חבריי הרופאים שאני עובד איתם מעל 15 שנה, אמרו לי, תמיד תשאל שאלות, ושאנשים יסבירו לך למה. כי אם אפשר להסביר לך למה, ואומר לך, רק בגלל שאני רופא, אני עכשיו שולח אותך להתחסן פעם שלישית, פעם רביעית, או לקבל טיפול כזה או טיפול אחר, שיהיה לך דגל אדום מול האוזר. זה אמרו לי רופאים. אבל לא, אנחנו רואים את הנתונים ש... היום, חבר'ה. אז בוא נתייחס שנייה רגע לנתונים. אתה אמרת... יחסית נגדם, הכל לא ניתן לזה. גיא, זה מוצד, אבל זה כל אחד שיעשה משהו מבין. אז בוא נתייחס שנייה רגע לנתונים. דבר ראשון, ה-FDA אמר למדינת ישראל, לא פג תוקפו של החיסון אחרי 6 חודשים. אין פה שום עניין של טיימינג, הוא אומר, לא פג. דבר שני, הוא אומר, חבר'ה, מי שחושב שהחיסון הזה, תפקידו המרכזי זה למנוע הדבקות, אמרו להם המומחים, זה לא יהודו של החיסון הזה, זה לא ריאלי לצפות את זה מהחיסון הזה, וכמו שפרופסור לס אמר, וירוס נשימתי כנראה לא תשמיד אותו, לא בחיסונים, וגם לא בתו ירוק, וגם לא בעוד הרבה מאוד אמצעים, וזה שוב, לא לוקח, כהוא זה מחשיבותו של החיסון, לחסן את אוכלוסיית הסיכון, ומה המסקנה הנוספת? שההתמקדות צריכה להיות, בקבוצת הסיכון, באלה שלא התחסנו בכלל. רצף הוא אמר עוד סייטת בוסטרים לילדים. רצף ה-FDA אמר למדינת ישראל, לא פג תוקפו של החיסון אחרי 6 חודשים. אין פה שום עניין של טיימינג, הוא אומר, לא פג. דבר שני, הוא אומר, חבר'ה, מי שחושב שהחיסון הזה
תפקידו המרכזי זה למנוע הדבקות, אמרו להם המומחים, זה לא יעודו של החיסון הזה, זה לא ריאלי לצפות את זה מהחיסון הזה, וכמו שפרופסור לס אמר, וירוס נשימתי כנראה לא תשמיד אותו, לא בחיסונים, וגם לא בתו ירוק, וגם לא בעוד הרבה מאוד אמצעים, וזה שוב, לא לוקח כהוא זה מחשיבותו של החיסון, לחסן את אוכלוסיית הסיכון, ומה המסקנה הנוספת? שההתמקדות צריכה להיות בקבוצת הסיכון, באלה שלא התחסנו בכלל. רצף, הוא אמר עוד פעם, מה זה קבוצת סיכון? לילדים. רצף, אני לא בקבוצת סיכון. אנשים מ-42 לא מתים מקורונה, אני לא מבין את זה. אז בוא נתן לך את הנתונים. לא, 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 רגע, בוא, יש פה נתונים. רגע, רגע, אלדד, אני רוצה לתת. בוא תסתכל, עושה את הבדיקה שאני עשיתי, באתר משרד הבריאות, ומסתכל על כל הנפטרים במשך שלושת החודשים האחרונים. 95% מהנפטרים הם מעל גיל 60, 80% הם מעל גיל 70, וכל הנפטרים הצעירים, כמעט כולם עם מחלות רקע קשות. אז עכשיו, האם רצף, זה לא אפשרי שבן אדם צעיר בן 40 יקבל קורונה וימות? רצף, אפשרי. אני חושב שהצופים שלנו מכירים את גבוה? רצף, לא. אני חושב שהצופים שלנו כבר מכירים את הנתונים האלה, הם שמעו אותם אלף פעם, וכל אחד מקבל את ההחלטה שלו, אבל ה-FDA אמר עוד משהו מאוד חשוב, והוא די נזף בצוות הישראלי, הוא חזר על מה שאתה אומר פה חודשים, שישראל לא אוספת נתונים על תופעות לוואי, ובעניין הזה הוא אפילו נזף בישראל. אז זה בדיוק הנקודה הרביעית שהוא בא, הוא נתן לישראל. חברים, אני מוכן להתערב איתכם שבתוך מספר חודשים ה-FDA גם יתחיל לחסן אנשים 50 ומעלה וגם 40 ומעלה. אבל זה לא השאלה, אני חושב... בוא נתערב שזה יקרה בסוף. גיא, אני רוצה להגיד לך משהו. ה-FDA יאשר גם בוסטר מספר 17. כל השאלה היא, האם בן אדם נוטל תרופה או חיסון, לפני שגוף מדעי רפואי אישר אותה. זה לא חוכמה לקחת תרופה. בוא נדבר על תופעות לוואי. בוא נדבר על תופעות לוואי. הנה, התחלת בדיוק. תופעות הלוואי, אתמול נאמר, על ידי משרד הבריאות, או על ידי ערוץ 12, אני כבר לא זוכר, שיש רק מקרה אחד של דלקת שריר הלב בישראל. מקרה אחד. זה מסוג הדברים שאתה שומע אותם, ואתה טועה לעצמך, איך תמיד הנגיף במדינת ישראל מתנהג לחלוטין אחרת מכל מדינה אחרת. זה מה שהם העירו לישראלים. בכל מקום יש, בסינגפור ממליצים לאנשים לא להתאמן שבוע אחרי החיסון, ובמדינת ישראל... החיסון הוא בטוח, אז בוא רגע ננתח מה זה אומר חיסון בטוח, מה זה אומר בטוח בכלל בהקשר של תרופה. ותתמקד במה שה-FDA אמר, תתמקד במה שה-FDA אמר. אני מדבר, זה איך שה-FDA שוקל מה זה בטוח. הרי אם היה עכשיו מישהו טרמינלי לחולה בסרטן, יכול להיות שאני נותן לו גם תרופה שיכולה להרוג אותו ב-20%, למה? כי אם הוא לא יקבל את התרופה, הוא ימות, אז בעלות התועלת נכון לקחת אולי את הסיכון הזה. אנחנו מדברים על, במדינת ישראל, שתוך 6 שבועות, לקחו מנה שלישית, והתחילו לתת אותה, והיום מתנים אותה, לתת אותה לילדים, שאנחנו יודעים, שיש בהם יש את הסיכויים הכי גבוהים לתופעות לוואי קשות, ושכמו ששוב, פרופסור לס אמר לפני כמה דקות, הם לא בסכנה. אגב, אני צריך להגיד שיש נתון, יש לי שאלה, אימון גופני, נתון יש תופעות לוואי לאימון גופני? לאימון גופני, חברים, נגד מגפת ההשמנה אומרים תעשו ספורט, ספורט לא פוגע באנשים, אנשים לא מתים מספורט. לא, לא, גיא, גיא, לא, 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 ספורט, אם אתה לא עושה ספורט, אתה במצב קשה. חברים, תנו לרצף להשאיר. נתון אחד חשוב להוסיף, רצף, בישראל יש עכשיו, למרות החיסון השלישי, אני לא מבין את זה, אני לא רופא, סיק. של אז אני בדיוק לזה, אז קודם כל, ישראל קיבלה הרבה מאוד כרטיסים צהובים ואדומים בפגישה הזאת, והדבר הזה מתחדד, וזה הדבר שמדהים אותי, אנשי משרד הבריאות מדברים תמיד בביטחון, הם יודעים בדיוק שחייבים בוסטר, והאמריקאים אתם תראו שבעוד חודשיים הם יעשו את זה, אבל חבר'ה, בוא רגע לא נתבלבל, בוא שנייה רגע לא נתבלבל במבחן התוצאה, מבחן התוצאה, ככה בודקים אנשים שמקבלים החלטות, אתה בוחן אותם לאורך שנה וחצי, מדינת ישראל, בוודאי בחודשים האחרונים, בגל אחד הגבוהים מבחינת תמותה לנפש בעולם, ובאחד הגבוהים מבחינת מקרים לנפש בעולם, למרות שיש לנו אוכלוסייה צעירה,
למרות שלכאורה היינו אמורים להיות הכי טובים בעולם, יש לנו מערכת בריאות טובה, כשאתה משווה את זה למדינות אחרות, שבהן לא התחסנו בבוסטר, וגם לא הגיעו אפילו לשיעור, היום יש לנו שיעור חיסונים בבוסטר יותר גבוה, מהרבה מדינות בחיסון, השני החיסונים הראשונים, ולהם הגל ירד, הפלא ופלא, ואז לכל אלה שטוענים שהגל ירד בגלל הבוסטר בישראל, יש הרבה מומחים למדעי המחשב ולפיזיקה ש... לא נקוב בשמם, שמדברים על איך הבוסטרים הצילו את מדינת ישראל, אני טועה לעצמי, זה כנראה בוסטר גלובלי, כי מצד אחד בישראל הוא לא הוריד את הגל, באמת הגל עוד נמשך, ומצד שני בפלורידה ובמקומות אחרים הוא כן הוריד את הגל, זה בוסטר גלובלי, ולי זה הכי חורק, כי יש איזושהי חוסר צניעות בסיסי בדרך שלה, של איך שמשרד הבריאות מדבר, כאילו יש פה הצלחה, אין פה הצלחה. אני חייבת להבין, למה בעצם, שוב, אני שואלת למי האינטרס, לא לאסוף למשל את הנתונים או את ההשערות על תופעות הלוואי. רגע, אני מכירה המון אנשים שחלו בשלווקת חוגרת, גם אישית בתוך משפחתי, אחרי החיסון, ולא מוכנים לדבר על זה כתופעת לוואי. אז אני חושב שזה חלק מזה, ושוב, אני חוזר לדברים שפרופסור לס אמר לפני כמה דקות, חלק מזה שאני חושב שהגבולות בין הרגולטור, לספק השירות, לא קיימים פה. איך יכול מנכ״ל משרד הבריאות וראש שירותי בריאות, איך יכולה להיות להם דעה אובייקטיבית לאור זמן, כשהם חתומים על מאמר שאומר שהחיסון יעיל? הרי, בוא נגיד, אם אני הייתי חתום על מאמר שאומר שהחיסון יעיל, אני הייתי אומר, אני לא הייתי אובייקטיבי, הייתי כל נתון חדש, הייתי מכניס אותו להצדיק את העמדה שלי, אנושי, כן? אני לא מאשים אותם, אני לא חושב שיש להם כוונות רעות. טוב. אני לא חושב, אבל מי שהרשה את זה, מי שהרשה, דרך אגב, גם מי שהרשה לראש צוות המומחים להיות, לעמוד בראש מכון, שהוא יודע שהוא מקבל מימון מפייזר, אם זה היה היום פוליטיקאי, ועכשיו אני לא חושב דרן בליצר שהוא איש רע, שהוא מודע ועושה במודע דברים מניפולטיביים, אני אומר את זה בצורה הכי גלויה, אבל אם היה פה פוליטיקאי, שבן משפחתו, היה בראש עמותה שמקבלת מימון מפייזר, והוא היה משתתף בקבלת ההחלטות בפייזר, היו הפגנות בבלפור. אם זה היה הבן דוד של ביבי, היו הפגנות בבלפור. אני רוצה בשלב הזה להודות לעורך דין גיא אופיר.